זה עובד כל הזמן בארבע פעימות. אני מבקש מנמרוד להאט רגע את הצעד. נמרוד, בוא תן לנו רגע צעד איתי, קאטווק. צעד איתי, הסוס מרים רגל אחורית, מניח אותה, ואחר כך קדמית של אותו צעד. שמאל אחורית, שמאל קדמית, ימין אחורית, ימין קדמית, וחוזר חלילה, שמאל ימין, שמאל אחורית ושמאל קדמית, ימין אחורית וימין קדמית, והוא עושה את זה כל הזמן, גם לאט וגם מהר. הצעד הזה בעצם גורם לגב של הסוס להיות מאוד נוח, מאוד ישר, והתנועה מאוד מאוד נמרצת. הסוסים האלה מוצגים בשני...